הנה אנחנו מארחים עכשיו כאן באולפן את פרופסור רנר פרמינגר, שלום. שלום, שלום לכם, שלום, שבת שלום. עם סרט חדש, סרט צריך להגיד אפילו מאוד מאוד מדובר, ואתה רוצה להציג אותו? כן. הסרט נקרא החיים בינתיים, הוא מציג עכשיו בכל הארץ, כבר שבוע שני. זה סרט בעצם שעוסק בחוויה קיומית של כולנו פה. בצורך שלנו בעצם להגן על הילדים שלנו בסיטואציה מאוד מאוד קשה. כן, אנחנו חוזרים אגב לשוק מחנה יהודה. נכון, לשוק מחנה יהודה, כן, אבל בתקופה איומה. בתקופה ב-2002. פה יש ניסיון לייצר פיגוע, זה אנחנו צילמנו כמובן, אבל עקבנו אחרי פיגוע ספציפי שהיה באפריל 2002, וגם אני משתמש בחומרים ארכיוניים אפילו שאהוד אולמרט מופיע בהם, שהוא היה בשוק בדיוק כשהיה הפיגוע הזה. ובאמת הגיבורה של הסרט, חגית דסברג, שאנחנו רואים אותה עכשיו על המסך, היא האמא, היא הגיבורה של הסרט, והיא הייתה שם בשוק בפיגוע הזה. היא עצמה לא נפגעה. לא, היא לא נפגעה פיזית. אוקיי, לא נפגעה פיזית, זהו, אוקיי, לא היא ולא משפחתה. לא היא ולא משפחתה. וברגע שהיא מגיעה הביתה, ולאט לאט היא מתחילה לעכל את מה שהיא עברה, היא מחליטה שהיא שוברת את הכלים, לא מוכנה להמשיך בעצם את המשחק שכולנו משחקים אותו כבר 100 שנה בעצם, זה לא רק עניין של האינתיפאדה. אני בורחת מהמציאות, זה מה שהיא אומרת. בעצם היא מנתקת את המשפחה שלה, היא בעצם מכילה, היא סוגרת את כולם בתוך הבית, ועכשיו המשפחה מנותקת מאמצעי תקשורת, כלואה בבית, ממש, למשך 48 שעות. והדינמיקה המשפחתית, מה קורה במשפחה הזאת במשך 48 שעות? אז מה שהכנסתם למעשה זה גם את הסכסוך, זאת אומרת, כי פיגוע זה סכסוך, וגם את המשפחה לבפנים. ואתם מביאים אחרי הסצנה הזאת את הבחוץ, או כל הזמן אנחנו נמצאים בבית? רוב הסרט אנחנו בבית. בחוץ יש קפיצות החוצה כדי להראות בעצם מה היה יכול להיות, או איפה בני הבית היו אמורים להיות בשעה שהם לא נמצאים. הבן הוא חייל, הוא אמור להיות בצבא, אז יש גיחות לפלוגה שלו בצבא, שבעצם אמא שלו מונעת ממנו להגיע. הם בדרך לפעולת תגמול, בנוסח מה שהיה אז פעולת ג'נין, אנחנו מדברים על חומת מגן. 2002, אוקיי, השנה האיומה הזאת. שהיה חומת מגן גם, והמודל שהיה לנו, הילד אמור לצאת לפעולת חומת מגן, לא אומרים את השם חומת מגן. ואני יכול להגיד לך מניסיון אישי, אני השתתפתי לצערי הרב ולא מעט מהשידורים של התקופה הזאת, ובני אמיר היה חייל בתקופה הזאת, והוא דאג לי יותר מה שאני דאגתי לו בתקופה המסוימת הזאת. בהחלט, זה נכון. מה שמיוחד באינתיפאדה, בסך הכל זה מצב שאנחנו חיים אותו, כמו שאמרתי, 100 שנה, אבל מה שמיוחד באינתיפאדה הזאת, שזה גם בעורף וגם בחזית. נכון, הייתה בעוצמה אדירה בעורף. כן, ולכן יש לה גם ילדה שרוצה לצאת לבילוי. כן, ואתה מפחד להוציא את הילדים לבילוי. היא לא רוצה שאף אחד יצא מהבית. אבל מה שאני שמה לב, ומיוחד בעיניי, ואני שמחה על כך, זה שזה סרט שמדבר על הסכסוך, אבל סוף סוף הוא מדבר מהזווית הישראלית. כי כל הסרטים כמעט מדברים מהזווית הפלסטינית. זאת אומרת, בית לחם, כל הסרטים האלה... או מהזווית הצבאית. פה... אם תרשי לי לחדד את זה, נכון. כל הסרטים שעוסקים בסכסוך עוסקים בזה מהזווית של החייל בחזית. בין אם זה החייל בלבנון, החייל בעזה, החייל בשטחים. לעומת זה, הסרט הזה באמת עוסק באמא, בהורים. בעצם, מה קורה לנו, ההורים, כשהחיילים... איפה אתה אישית היית בתקופה הזאת? אני בתקופה הזאת, אני ירושלמי, ובאמת, תראה, גם אני... כי אי אפשר לעשות סרט כזה בלי להרגיש את החוויה הזאת שאתה מציג כאן בסרט הזה. גם אני וגם התסריטאית אורית קימל, אנחנו בעצם שנינו, הילדים של שנינו, זאת אומרת, הבן שלי והבן שלה למדו באותה כיתה בבית הספר הניסויי. עכשיו, בית הספר הניסויי זה במרכז העיר. במרכז העיר. אנחנו הרגשנו בתקופה הזאת, מ-95 בעצם, עד 2003, שאנחנו כל הזמן בין הטיפות. זאת אומרת, היו... פחד אלוהים, זאת הייתה הגדרה. כל ירושלמי ולא רק ירושלמי. אבל זה לאו דווקא כלפי ילדים, אגב, זה בדיוק כמו שאתה אומר, שהבן שלך דאג לך, זה היה תמיד, אני זוכרת את זה. הבהלה הזאת של פיגוע, מי היה שם? זאת אומרת, זה היה דבר איום ונורא, התקופה הזאת. אתה חושב שזה סרט שיוצא לקהל הרחב. לא קשה מדי לקהל רחב סרט כזה? תראה, אני מקווה, הקהל יחליט ויגיד, אבל תראה, זה נכון, הסרט הזה הוא סרט מטריד. אני חושב שאנחנו חיים במציאות מטרידה מאוד. ואנחנו כל הזמן, גם שמאל וגם ימין, זאת אומרת, אנחנו בעצם מטרידים, אנחנו מדחיקים את זה, אנחנו בעצם בורחים,
אני חושב שאנחנו צריכים כל הזמן להיות מודעים למצב. לא יהיה שום שינוי, לא משום כיוון, אם לא נהיה מודעים. הסרט הזה הוא סרט מטריד, והכוונה היא באמת אז כמה זמן זה כבר רץ? זה שבוע שני. מתי יש לך איזה שהן תגובות של אנשים, של קהל? ביקורות גם תכף נשמע מאלברט גבאי, אבל הביקורות טובות, אני יודע. אבל מהאנשים שראו את הסרט, החוויה. התגובות מאוד מאוד חזקות, והחל גם אנשים שחוו, היו ליד פיגועים, אומרים שהם ממש מרגישים שהצלחנו להעביר את החוויה. כן. הרבה אנשים אומרים שזה סרט שזה טלטל אותם, שהם הלכו עם זה יום שלם אחרי זה. זאת אומרת, היו כמה אנשים שבכמה הקרנות גם באמת, שאחרי שהסרט נגמר, פרצו בבכי. בטח, זה גם מחזיר אחורה. תגיד, אתה עובד בסדרות בעצם, נכון? זה לא עושה לך ככה בבטן לעשות גם סוג כזה של סיפור על האזור, על הדרום, על כל מה שהוא חווה, אפרופו, גם היה השעות האלה. תראה, במובן מסוים זה נכון, הרבה פעמים כשאנשים אמרו לי, די, כבר אין פיגועים בירושלים, אמרתי, כן, אבל היו קטיושות בקריית שמונה, אני 10 שנים נוסע לסדרות באמת למכללת ספיר, ושם יש קסאמים כל הזמן. נכון. וזה באמת, תראה, אז ההוויה הזאת, התחושה הזאת היא לגמרי, כולנו מכירים אותה, כל ישראלי מכיר את התחושה הזאת. אוקיי, אנחנו רוצים להודות לך ובהצלחה עם הסרט, באמת סרט חשוב, אני מאוד מאוד... תודה ושאנשים רק יבואו לראות אותו באמת. שיבואו, וכל הכבוד על האומץ גם לעשות סרט כזה ולהוציא אותו לקהל הרחב. אוקיי, פרופסור ענר פרמינגר, תודה רבה. אלברט גבאי נמצא באולפן שלנו בתל אביב. אלברט. כמובן שראיתי את הסרט, אני יודע שמאוד אהבתי את החיים בינתיים. אני חושב שהוא סרט מיוחד מאוד, זה גם המאוויים של ההורים שרוצים לשמור על ילדים שלהם, זה מאוויים שכמעט שכל הורה בעולם הזה. מה שכן אני חושב שקצת החמרתם עם הרצינות של הסרט הזה ועם הקושי שלו, אני חושב שיש גם בו איזה חוש הומור מסוים בסרט, ולכן אני חושב שחשוב לראות את הסרט הזה לפני שחלילה יצא מהר מאוד מהמסכים. סרט מצוין, מומלץ מאוד. חוש הומור זה פטנט נפלא להתגבר על ימים קשים. בהחלט, כן. אוקיי, אז בואו נדבר על סרטים שאתה לשמם כאן. חלום